ערב טוב לכם, ערב טוב לסמדר שמואלי. ערב טוב, ערב טוב. לפני שנתחיל עם כל ענייני היום, יש לי חובה נעימה. קיבלתי מסכה, אתם רואים? מעמותת עדי. עמותת עדי, זה עמותה, רגע, אומרים שלא רואים את זה מספיק טוב. תזרי לי, אתם רואים? הם עושים כל מיני משלוחי מונות, והם עושים כל מיני דברים יפים וחשובים. אם אתם יכולים לעזור להם, אז אנחנו מצרים לכם את כתובת אתר עמותת עדי, תעשו בגוגל, תעזרו להם, זה כל מיני אנשים עם צרכים מיוחדים נקרא לזה, שעושים כל מיני דברים יפים ושווה לתרום להם, יש להם כל מיני מרכזים, בעיניי חשוב מאוד. מאוד יפה. פורים, עוד מעט, ממש בסוף השבוע הזה, וזו הזדמנות טובה להגיד שהפעם, במקום משלוח מנות, שווה להדגיש יותר את המתנות לאביונים. כלומר, מי שאתם יודעים שטיפה מתקשה, עדיף לדחוף קצת יותר אוכל, יותר דברים. זו עזרה קטנה בדיוק, לשם כך החג הזה נועד. זו הייתה חובה נעימה שלי לגבי עמותת עדי. ועכשיו, לפני שנעבור לציוצי היום, אני רוצה לקרוא לבחור בשם משה, בוא לפה משה. תישאר עם השיחה כי אתה לא מחוסן. אתם רואים את זה? למה אנחנו רואים אותו? רואים אותו. ערב טוב לך, משה. שלום. טלאי צהוב? כן. אתה לא מתבייש, כאילו, זה לא, זה נראה לך נורמלי. נראה לי צריכים להתבייש, מי שלוקחים לנו את החופש בכזאת קלות. מה לוקחים לך את החופש? רוצים שתתחסן, אנשים מתים, אתה מבין את זה? למה אתה? אתה מבין שאנשים מתים? למה אתה כרגע אומר לי מה לעשות? יש את הזכות... אני מדבר איתך, אני הכרחתי אותך, באתי לך עם מזרק, לא, אני מדבר לך בהיגיון. הזכות הבסיסית שלי, כן. היא לבחור אם לעבור הליך רפואי או לא. אוקיי. זה זכות בסיסית במדינת ישראל. בסדר גמור. אתה מפה או אתה מתקופת המערות? אתה מבין שיש פה מגפה? יש מגפה? יש קורונה? יש את מחלת הקורונה. אתה עם מסכה, יש איזו סיבה. נכון, יש חוק. אוקיי, אז למה אתה לא מתחסן? אני לא מתחסן כי אני לא יודע מה ההשפעות לטווח ארוך של החיסונים. ואתה מבין שאנשים מתים תוך כדי? אתה רואה איזה מקרים? אנחנו שומעים יום-יום. אתה מאמין למדע, אתה מאמין ברפואה, אתה לוקח תרופות, זריקות או שזה הכל שטויות? אתה יותר חכם מכולם. יש דברים שאני עושה, יש דברים שלא. המדע, גם בשנות ה-50, כל המדע אמר שעישון סיגריות הוא בריא. אוקיי. היום אתה מסכים איתי שעישון סיגריות הוא לא בריא? זה אותו הדבר, קורונה ועישון סיגריות. אתה יודע מה, נגיד שאתה מתנגד, למה טלאי צהוב? בתקופה ההיא בדיוק, גם בחסות המדע, חילקו את האזרחים לאזרחים סוג א' וסוג ב'. אז אנחנו נאצים. אנחנו לא נאצים. הממשלה נאצית. זה אתה אמרת. אני משווה את מה שקרה. זו אותה הגברת בשינוי הדרך. זו אותה הגברת בשינוי הדרך. אני שואל אותך אם אתה לא מתבייש לעשות זילות לשואה עם טלאי צהוב בנושא של חיסונים שרוצים להציל אותך. אז אלה שמצילים אותך הם נאצים. זה נשמע לך, אתה כאילו, אתה... אני לא קראתי לאף אחד נאצים. אתה הולך עם טלאי צהוב. זה מילים שאתה מנסה להכניס... אתה הולך עם טלאי צהוב, כמו אסיר במחנות. נכון, כי יש כפייה, ויש בחסות המדע כפייה, וחלוקה של האזרחים... אף אחד לא כפה עליך כלום. אתה לא אומר אמת. יש סנקציות, יש סנקציות... עוד לא ראיתי שום סנקציה, אף אחד לא כפה עליך כלום. אני לא יכול להיכנס לאירועי תרבות. סמדר, תעזרי לי עם הדבר הזה. אני לא יכול להיכנס לאירועי תרבות, ללכת לחדר כושר. אתה מבין שהקורונה לא תשאל אותך אם להיכנס לגוף שלך? היא לא תבקש ממך רשות? זה ברור לי, כמו כל המחלות שקיימות. אתה מבין שאתה מסכן את סבא וסבתא שלך, את ההורים שלך, את המשפחה הקרובה שלך, את האנשים שתפגוש בתיאטרון ובסופרמרקט? אולי החיסון הטבעי שהגוף שלי יפתח יותר יעיל ויותר טוב מאשר ה... אולי לפחות את הטלאי אתה מוכן להוריד? אבל אתה לא רופא כדי לקבוע את זה. למה להוריד? יש פה אמרה. למה? כי זה... יש פה אמרה ש... יש פה אמרה של זילות של השואה. כי שישה מיליון אנשים... ממש לא. יש זילות לדעתי למה שקורה היום, לחופש של כל האזרחים במדינת ישראל. משה, תודה רבה לך. אני ממליץ לך, תמחה. זה מיותר ואפילו מגיל. מיותר לחלוטין. תודה רבה לך, אבל... נכון, אבל אנחנו כבר רגילים שכולנו נאצים וכו' וכו'. איתמר בן גביר נמצא באולפן? שתי דקות, אז בואו נתחיל עם בני גנץ. אם חגי יועיל בטובו לשים את הקריאה של החברים הטובים שלו, שקוראים לו, כרגיל בשמאל הישראלי, המילה שהם הכי אוהבים, לך. סמדר, את באת משם, היית מועמד במחנה הדמוקרטי. נכון. תסבירי לי מה אני לא מבין. בני גנץ מקבל היום מודעה בכל העיתונים הגדולים שקוראת לו לפרוש. אני חושבת שזאת זילות שמעון ממדרגת המדרגות. יש פה מועמד שהגיע להישגים יפים בבחירות, שנמצא היום במקום של שר ביטחון, של ראש ממשלה חליפי, וקוראים לו פשוט ללכת הביתה. המחנה הזה, מחנה השמאל שיצאתי ממנו, הוא מחנה שמשליך את מנהיגיו. הם השליחו ככה את הרצוג. חגי, אתה יכול לשים אולי את המודעה שנראה את זה? הם השליחו... חגי?
בצורה הזו הם השליחו את הרצוג כשהוא הביא 24 מנדטים, ואחר כך הם זרקו את אבי גבאי, ואחר כך את אמיר פרץ. הנה אנחנו רואים את המודעה. והם אומרים לבני, בני ילד רע, בני עד כאן, לך הביתה. בואו נראה מה ינון מגל, כתב ציוץ בעיניי נחמד, בואו נראה מה ינון מגל צייץ על זה. חגי. אוקיי, מתקשים שם קצת. מתקשים שם קצת עם ה... ראינו היום התבטאויות של ממש לירות לו בגב, איך זה הלך? לירות לו בבטן, אחד הקצינים אמר ש... נרי ירקוני, נכון? הוא אמר, אנחנו לא יורים לו בגב, אנחנו יורים לו בבטן. אגב, פורסם שבני גנץ הולך לתבוע אותו במשטרה על זה. כן, להגיש תלונה. בני גנץ נראה נחוש, הוא לא נראה שהולך לוותר. להגיש תלונה. כן, תשמע, זה פשוט, זה משפיל, זה מעליב. באופן הזה, בחיים השמאל, אני לא רואה אותו חוזר לשלטון. אתה רואה גם את תמונת המנדטים. יש לו 5 מנדטים, אבל אני חושבת שבמאני טיים יש לו סיכוי לעבור. תקשיב טוב, יותר טוב, הוא ישרוד את הבחירות האלה טוב יותר ממרץ, בני גנץ, ומאבתיסאם מראענה. טוב, בואי, אנחנו מדברים על השמאל, בואי נראה מה קורה בימין. ערב טוב לאיתמר בן גביר באולפן בירושלים. ערב טוב. נרגעת מהמאומה של הסרטון שלך? מהמאומה המזויפת הזאת של כל מיני אנשי שמאל, אלה שמצקצקים בלשונם, מגדירים את ממשלת ישראל כממשלה הנאצים, ואז כאשר שמים מראה ואומרים, תראו, תראו במי מדובר, תראו את מעומדת מספר 7, שהיא הדקות הכי מופלאות שלה, זה שתי הדקות של הספירה שכולנו מתייחדים עם הנרצחים בשואה. הדקות הכי טובות שלה, החלומות שלה, זה להשמיד את זיכרון יעקב. אז כן, הייתה מה שנקרא, היה פסטיבל צביעות, אנחנו לא מתרגשים, לא מגמגמים, אומרים את האמת וממשיכים הלאה. רגע, אבל איתמר, אתה בעצמך אמרת שאת התמונה של היטלר לא היית שם שוב בפעם הבאה. אם נכון. זה, אם היית עכשיו רואה את הכל מההתחלה. נכון, נכון, נכון. בדיעבד הייתי צריך להקשיב ללב שלי. ראיתי את הסרטון הזה, התלבטתי מאוד מאוד מאוד. אני מסכים, הייתי משנה את המוטיב הזה. אבל מצד שני אני אומר עוד פעם, הרי שמעון, אתה יכול ללמד את כולם בצביעות של המחנה הזה. ואתה יודע מה, גם צריך לומר את האמת, הצבנו כאן איזשהו סרטון, איזשהו תרחיש, שהוא לא דמיוני. מה, זה דמיוני שיאיר לפיד... אני חייב להגיד לך שבגדול, איתמר, אני חושב שבגדול אתה צודק, ואני חושב שהסרטון הזה נכון, זה לא יעלה על הדעת שמי שמבזה את זכר השואה, הם לא אמרו לו מילה, ומי שמאיר את זה, כמו שאתה הערת, גם אם אולי טיפה בצורה יותר מוגזמת, הוא הבעיה. ואני אגיד לך מה הסיפור, איתמר. בצלאל סמוטריץ' מתנער ממך. תראה, אני יודע שיש כל מיני נשמות טובות שמתפללים לרגע שאני אבוא לאולפן, והוא יבוא לאולפן, ונתחיל אחד להתעמת עם השני. אנחנו לא שם. שמעון, החיבור הזה עשה את השמאל בפאניקה ענקית. אני, אתה יודע מה? אין יום שאני לא פותח איזשהו, עכשיו ראיתי באתר, בוויינט, כותרת גדולה, גדעון סער, עוד פעם תוקף אותי. אין יום שהם לא תוקפים אותי. אין יום שהשמאל לא בהיסטריה. עכשיו, אחמד טיבי פרסם סרטון שהלל ביטון שלכם חשף, נכון. שכל כולו הסתה, שכל כולו גידופים אליי. אני שואל את עצמי למה, ואני יודע דבר אחד, שהחיבור הזה עם ידידי בצלאל סמוטריץ' מפחיד אותם. אתה יודע למה? כי הוא לא מאפשר להם להקים ממשלת שמאל. כי הוא מקרב את הימין לממשלת 61. ואני אומר את זה בצורה הכי פשוטה. הפחד שלהם... אתה יודע מה? נפגשתי אתמול עם יועץ אסטרטגי, סתם דיברנו, בתל אביב, הוא אומר לי, למה איתמר בן גביר עושה רעש? הציונות הדתית בחזות טובה, הם עוברים יפה, זה נראה טוב. שקצת ינמיך, אתה רואה, יש כל מיני מפלגות שמנמיכות, לקראת הבחירות, יגיעו הבחירות, קבלו את 5-6 מנדטים, אני חושב שאתם הולכים לשחק אותה, כך נראה לי, ואתה יודע, ותמשיכו משם. אז זהו, אני רוצה... אף אחד לא אומר לך את זה במפלגה? אני רוצה שתשב, שמעון, מה שאני יודע, ואני רואה את זה בסקרים, זה שדווקא הרעש הזה מביא לנו לא מעט מנדטים של אנשים ימניים, אגב חילונים, חילונים לגמרי, חלקם מסורתיים, שרוצים את הנחישות הזאת. אני, תשמע, אני יודע ש...
אנשים חושבים, הקלאסי זה שהציונות הדתית מביאה את הציונות הדתית, אבל תתפלא, אנחנו הרבה מעבר לזה היום. אנחנו פונים לנתיבות, לסדרות, לאופקים, לבית שען. אני מחר הולך לסיור בדרום, ששם אנחנו הולכים לדבר על התוכנית שלנו, על מה שאנחנו עושים בדרום. ומהסקרים שלנו, מסקרי העומק, אנחנו מגלים שאנשים מאמינים למה שאני אומר. אנשים לא רק מאמינים למה שאני אומר, אלא הולכים עם הדברים האלה. כל גידוף של אחמד טיבי, כל הכפשה והשמצה מצד השמאל, לא רק שלא מרחיקים את האנשים, אלא מקרבים הרבה מאוד מצביעים. עכשיו אני מסכים שאנחנו צריכים גם לעבוד מאוד מאוד קשה בקרב הציונות הדתית, מה שנקרא במיינסטרים. עכשיו שאנחנו צריכים להסביר להם דבר אחד, זה לא שבמפלגה ש מתיימרת היום לקחת נתח מהציונות הדתית, ואני כמובן מדבר על ימינה, זה לא שאין שם אנשים טובים. באמת, כולם שם אנשים טובים. נפתלי בנט ראוי ומאורך, ומתן כהנה, ועידית סילמן, וניר אורבך, הם כולם אנשים טובים, ודאי אלון דודי חברי. אבל יש דבר אחד, הייתי אומר כמה, אבל בעיקר דבר אחד שאנחנו כן והם לא. אנחנו, מי שמצביע לנו, מקבל ימין מלא מלא, בלי שום פיקפוק. אנחנו, אף אחד לא חושב, וגם יודע שלא נלך לא עם לפיד, ולא עם מרץ, ולא עם מפלגת העבודה, ולא עם כל מיני מפלגות כאלה, שאני שומע את חברי מתן באולפנים, כששואלים אותו את זה, הוא אומר, כן, אני לא פוסל אותם. אני פוסל ממשלת מרכז, אני פוסל ממשלת שמאל, אנחנו רוצים ממשלת ימין ימין. אז עזוב שאנחנו מדברים על ערכים, ועל מערכת המשפט שצריך לטפל בה, ולשנות אותה ולתקן אותה. ועזוב שאנחנו מדברים על זה שארץ ישראל והתיישבות וזהות יהודית. אבל שוב, אנחנו היחידים שאתה מצביע לנו, אתה מקבל ימין ימין, ולכן לדעתי אם אתה שואל אותי, זה עיקר המאמצים שאנחנו צריכים לעשות בציונות הדתית. אל תתפלא שימון, ממה שאתה קורא רעש, מגיעים הרבה מאוד מנדטים של אנשים שאומרים בוינה, עוצמה יהודית צודקת, בן גביר צודק, אנחנו מצביעים להם. תשמע, אבל בינתיים בסקרים, קודם כל במילים שלך, המילים היפות צריך להגיד, התחלת להיות פוליטיקאי, ימינה לא היריבה שלי, אבל היא כן היריבה שלי. בעצם הסברת את ההבדל ביניכם, וזה לגיטימי והכל בסדר. אבל בסקרים, ימינה פי שלוש ממכם, איתמר. איך אתה מסביר את זה? תראה, קודם כל ימינה פונה, ואגב בנושא הזה אני 100% שמח אפילו, פונה לכל מיני קהלים שהם לא הקהל, מה שנקרא אולטימטיבי שלנו. הרי ברגע שנפתלי אומר, אני לא פוסל ללכת עם לפיד, אני לא פוסל ללכת עם מפלגת העבודה, אז ברור שמגיעים אליו קהלים שהם בכלל לא ימין. ועל זה אתה יודע מה, אני אפילו סוג של מברך אותו. אני חושב אבל שהציונות הדתית צריכה להישאר בבית. אז זה נכון, אני לא מילה במילה בצל סמוטריץ'. צל סמוטריץ' לא מילה במילה נועם. ונועם לא מילה במילה עם אורית סטרוק. ואורית סטרוק לא מילה במילה עם שמחה רוטמן. אני חושב שמה שמשותף לכולנו, שאנחנו לא רק לקחנו אחריות, ולא רק אנחנו אומרים, אנחנו מונעים הקמת ממשלת שמאל, אלא שיש כל כך הרבה דברים משותפים בינינו. העניין הזה של שמירה על חיילי צהל, שמירה על זהותה היהודית של המדינה, הדאגה לביטחון, בצלאל היום משיק תוכנית שמדברת על דרום תל אביב, אנחנו נשיק תוכנית השבוע שמדברת על דרום הארץ, איך לטפל, איך לעזור, איך לעשות דברים שיתרמו לביטחון של התושבים. ואני חושב שביחד, התמהיל הזה מלמד שקודם כל אפשר גם להיות שונים וללכת ביחד. הציבור רוצה אחדות, הציבור רוצה חיבור, ואני מאמין שבסופו של דבר אתם תראו אותנו עוד יותר עולים בגרף המנדטים, כדי שבאמת נקים כאן ממשלת ימין מלא מלא. קודם כל, אמן כן יהי רצון. אני אגיד לך מה הבעיה, איתמר. יכול להיות שבנט לא פוסל את לפיד ואתה צודק, והוא לא פוסל את צער ואתה צודק. אני אגיד לך את מי הוא כן פוסל. הוא פוסל אותך. הוא פוסל אותך, אתה מבחינתו עלול להיות בעיה לקואליציה של 61. אתה מבין את זה, נכון? לא. קודם כל שמעתי את בנט רק היום, וגם אתמול וגם שלשום, גם אצלכם שאלו אותו, והוא אמר בצורה מפורשת, אני לא פוסל את בן גביר, אני אין לי בעיה לשבת עם בן גביר, וכן הלאה וכן הלאה. אבל אני אגיד לך משהו אחד על מי שפוסל, כי אמרו לי, תראה איתמר, יש כל מיני שרים בליכוד שאומרים, אתה כן תהיה בקואליציה, אבל אתה לא תהיה שר, ואני א' לא מחלק לעצמי תפקידים, שמעון, אתה מכיר אותי הרבה שנים, קודם כל נעבוד קשה, נצליח, אחרי זה נדבר על תפקידים, על מה שמכפת לי זה אידיאולוגיה. אני חייב להגיד לך, אבל לגבי אותם שרים בליכוד, עזוב תהיה את העניין של הכפיות טובה קצת, כי בסוף, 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 אם תהיה ממשלת 61, זה גם בקולות שלנו. אבל יש כאן דבר אחר. אני יודע שיש כל מיני גורמים שהיו רוצים מאוד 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 שבסוף יהיה ממשלת ליכוד ונגיד לפיד.
ליכוד ונגיד גנץ, ליכוד ואפילו, לא יודע, לטבל את זה עם איזשהו מישהו, מה שנקרא מרכז. אנחנו בפעם הראשונה קרובים לממשלת ימין-ימין. אז יכול להיות שלאותם גורמים בליכוד לא תהיה ברירה, אבל זאת תהיה ממשלת ימין על מלא. אם אנחנו נהיה חזקים, שמעון, אנחנו יכולים לנצח, ולנצח זה אומר לגרום איתמר, לכך... איתמר, לגיטימי, רגע, זה מובן, אבל אני אשאל אותך, אתה אומר ממשלת ימין על מלא, לסיום אני רוצה לשאול אותך, מה התנאי שלכם, אם יש תנאי לציונות הדתית או לחטיבה שלכם, להצטרפות לממשלת ימין של נתניהו? או שאתם מצטרפים בכל מקרה? קודם כל, אתה מדבר כאן עם איתמר בן גביר, שמייצג את עוצמה יהודית. אני בנושא הזה לא מייצג את בצלאל. הוא בוודאי יש לו את התנאים שלו, את הקווים האדומים שלו. מה התנאי שלך? אז לי יש כמה תנאים וכמה קווים אדומים, אבל איך אומרים שמעון? בוא שיהיה לנו ככולנו מעניין. תן לי אחד, איתמר, איתמר, תן לך. אני לא מבין את זה, אני תפרתי לעצמי חליפה לפני שנכנסתי לתוכה. לא, אני שואל לך מה התנאי שלך כדי שנביא מבחינה אידיאולוגית. אני אגיד לך, יש לי הרבה חלומות. יש לי חלומות לדאוג לחיילי צהל, יש לי חלומות לשים סוף לכל מה שקורה בדרום, לכל ההשתוללות, יש לי חלום לעזור למצוקות של אנשי דרום תל אביב, יש לי מלא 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 חלומות. שנשב בעניין של מסע ומתן, תאמיני, אני אשמח שגם אתה תבוא ותצטרף ותעזור לנו לנהל אותו, אבל זה יהיה יום אחרי הבחירות. עכשיו אני רוצה לנצח, עכשיו אני רוצה שהציבור יבוא, שהציבור יהיה איתנו, שהציבור יצביע לנו בהמוניו, ואם זה יקרה, החלומות יכולים להתגשם. איתמר בן גביר, מה לאחל לך? בעזרת השם, להיות משפיע, לנצח, ממשלת ימין מלא מלא, ושנצליח ליישם הרבה מאוד מהדברים שאנחנו רוצים ושואפים, בעזרת השם. חותם על כל מילה שלך, בעזרת השם בהצלחה, ותצליח להשפיע. ותצליחו ליישם ושתהיה ממשלת ימין. אמן. איתמר בן גביר, תודה רבה לך, ערב טוב. ערב מצוין. אנחנו נצא לפרסומות, תחזרו אלינו עוד דקה. חזרתם אלינו, ועכשיו גלעד צביק מישראל היום. אהלן. והכותרת שכתובה לי פה, היעלה על הדעת, ממשלת ישראל נותנת מתנות לאויב? אתה לא איך מגדירים אויב. אונרה זה אויב לדעתך? בעיניי, אחלה אויב. אז כן, אז הרבה כסף. ממשלת ישראל, ממשלת ישראל, ממשלת הימין, נותנת כסף לאונרה. כן. תסביר לנו איך וכיצד. מס בלו בעצם, מס על דלק, זה בעצם מס שאמור להיות לתמרץ לא להשתמש בדברים, למשל, לא להשתמש זנדיים במכוניות, אז המדינה גובה על זה מס. חצי מההכנסות של דלק זה מהמס הזה. ומה שקורה זה שהמדינה בעצם נותנת לאונרה, שהיא פעילה בעיקר בעזה ובמזרח ירושלים, נותנת לפטור על פי חופש מידע שהגיש ארגון לוי, בין השנים 2015 ל-2020, אזור ה-163 מיליון שקלים. שוב, ממשלת ישראל נותנת פטור לאונרה, באזור ה-163 מיליון שקל. משהו שלא מקבלים, נגיד, מגן דוד אדום או ארגוני סיוע אחרים. אל תדליק אותו. עכשיו, מה שמעניין... אתה מתחיל להדליק אותי. רגע, עכשיו, מה שעוד יותר מרגיז... אגב, זה לא רק אונרה. מי עוד? יש עוד ארגונים, ארגונים שאנשים לא יכירו את השם שלהם, כן? הפדרציה הלותרנית העולמית או דיאקוניה, זה ארגונים שהישראלים לא מכירים, אבל אם אתה הולך ל-NGO מוניטור, מכון המחקר, הוא מראה שזה ארגונים שחלקם או בכירים שלהם תומכים ב-BDS, יש להם קשרים, קשרים עקיפים לחזית העממית, ארגונים שאומרים שישראל היא מפעילה מדיניות אפרטייט והיא קולוניה, כלומר ארגונים אנטי-ישראלים שפעילים בעיקר בעזה, המדינה משום מה, רק שנייה, המדינה משום מה רואה בהם ארגונים שמה שנקרא, אתה מכיר את זה? השקט, להרוויח את השקט, כן? זה, הם נותנים שקט, שקט בטווח הוא הקצר, רבש. אבל אתה יודע, יכול סמדר. להיות שבצבא זה נוח. ברגע שהם תומכים בתנועות חרם, כמו למשל ה-BDS, אז גם אנחנו יכולים לצמצם את הזכויות שלהם. למה הממשלה לא עושה את זה? למה הממשלה לא אומרת, כשאתה תומך בחרם על יישובים שלי, על הכלכלה שלי,
אני יכול לצמצם את הזכויות שלך פה. אז קודם כל, אונרה זה לא העניין של BDS. אונרה אנחנו מכירים שבמבצעים, למשל בעזה, חמאס השתמש במתקנים שלהם בשביל לראות רקטות. באונרה לא עשו יותר מדי למנוע את זה. אנחנו יודעים שלאורך זמן, המערכת חינוך של אונרה... מה זה למנוע? לפעמים הם הסתירו וחיסו ועזרו וסיעו. אנחנו זוכרים שמזכ"ל אונרה, אמנם עבר זמן מאז, אבל הוא יודע בעבר שמעסיקים גם אנשי חמאס. הרי מעסיקים בעזה אנשים מקומיים. אתה יכול להניח שאנשים מקומיים, חמאס לא יאפשר לסתם אנשים להיות מוסקים, הוא אומר, כן, אנחנו, יכול להיות שאנחנו גם יש לנו אנשי חמאס, אנחנו לא רואים בזה בעיה. ואתה מסתכל על מערכת החינוך של אונרה, שזה אנטי-ישראליות באופן המובהק ביותר, כן, של שלילת קיומה של ישראל. האם ניסית לקחת תגובה מממשלת ישראל? כן, משרד הביטחון הפנה אותי למשרד האוצר, ומשרד האוצר אמר, לא נתייחס. לא נתייחס? לא. לא שווה. אולי לא, תכף אין, תוכנית אין מגירה. צורך. אבל, דבר מעניין, זה מהמסמכים עולה, בעצם מי שאמון לאשר את הדברים האלה זה מנכלי משרד הביטחון והאוצר, ומסתבר שעל פי, ההודעה שלהם, כמו שהם מבהירים את זה, אין קריטריונים לשלילה או הכרה בארגון. כלומר, אתה יכול להיות ארגון אנטי-ישראלי, אבל אין קריטריון, כלומר, זה, ובאמת, אף מענק. שמע, ראש ממשלת ישראל רואה את התוכנית הזאת מדי פעם, אדוני ראש הממשלה, אנחנו במבוכה. עכשיו, מה יגיד? מה ראש הממשלה, אני מניח שיגיד לך, יגיד, זה קשור למשרד הביטחון, משרד האוצר, אבל זה, עליי זה לא מקובל. אנחנו מחמיאים בצדק. אם עליך זה לא מקובל, אנחנו פה משנים את כל הגייסות. לגמרי. חבר'ה, כוכבי, תשנה את הפלישה. הכל. זה, אבל לא, אני... כל אחד פה זה לא מקובל עליו. לא, אני אגיד לך למה זה לא מקובל, כי אנחנו מחמיאים בצדק לנתניהו ולממשלת נתניהו על זה שהם הצליחו להילחם בטרור, ומספר ההרוגים, ברוך השם, מאוד נמוך. עכשיו, ברור שמלחמה בטרור זה לא רק ראש ממשלה, נכון? זה עוד גופים, זה צה"ל, זה משרד הביטחון. נתניהו הצליח להילחם גם בחרם, גם ב-BDS. מאוד הגביל אותם. בסדר, לתת הטבה לאונרה בסך כמעט 163 מיליון שקל. יכול להיות שזה בעבור מתחת לרדאר, יש פה עניין של פוליסי, יש פה עניין של מדיניות. אי אפשר לפתור את זה באז, משרד הביטחון, משרד האוצר, זה כאילו עניין בירוקרטי. גלעד צביק, אני כבר מקבל הודעות באוזנייה שראש הממשלה מזועזע מזה, שזה לא מקובל עליי. תודה רבה לך, אנחנו עוברים בחי, בשידור, בלי פרסומת, לסיפור של ילדי תימן. ועד שדוקטור נתן שיפריס יישב, אני רוצה להקריא לכם את מה נתניהו, ראש הממשלה, אומר בנושא ילדי תימן בפתח ישיבת הממשלה. נתניהו פתח ישיבת הממשלה לוקח אחריות בשם המדינה. אתה שומע? נתן שיפריס, היסטוריון, דוקטור, שלום לך. בשם המדינה לחטיפת ילדי תימן מהמזרח והבלקן. זאת פרשה מהכואבות בתולדות מדינת ישראל. הגיע העת שהמשפחות שתינוקות נלקחו מהן יקבלו הכרה מהמדינה וממשלת ישראל, וגם פיצוי כספי למשפחות שסבלן גדול מנשוא. יש זו מעט נחמה. ערב טוב לך, אתה כתבת את הספר. ערב מצוין. ילדי הלך לאן. נכון. הנה, בבקשה, אנחנו עושים לך את הפרומו. תודה. ועכשיו תגיד לי, כשאתה שומע על ההחלטה, בסך נדמה לי 200 אלף... 50 עד 200. 150 עד 200 אלף שקרוב משפחה תקבל, אתה אומר על זה מה? מה תגובתך? אני חושב שההחלטה הזאת היא החלטה שערורייתית, היא ביזיון. ממש עכשיו, בפריט הקודם ששמענו, שמענו איך מדינת ישראל משלמת את אותו סכום שהיא מייעדת לקורבנות הפרשה הזאת, היא משלמת לאונרה, כן. אז ההשוואה הזאת חשובה, כי זה בדיוק אותו סכום, 160 מיליון שקל, לסגור פרשה שהיא הפרשה החמורה ביותר בתולדות המדינה מבחינה חברתית. הפרשה הזאת לא יכולה להיסגר בצורה שהיא נסגרה משתי סיבות מרכזיות. לא, כן, בבקשה. סיבה מרכזית אחת היא הסיפור הזה נעשה כמו שבשנות ה-50, כפי שאני מראה בספרי, את המנגנון שהפך את המשפחות לפסיביות, הוציא מהם את הילדים, טיפל בילדים שלהם, הרחיק את הילדים ומנע מהם גישה לילדים עד שאלים אותם. אותו דבר עכשיו המדינה מחליטה על גב המשפחות, מאחורי גב המשפחות, מאחורי גבן של העמותות ושל הפעילים שעוסקים בנושא הזה, היא מקבלת באופן חד צדדי את המתווה לעצמה, כלומר, הפושע, מי שעשה את הסיפור הזה, המדינה היא הפושעת בנושא הזה, היא זאת שנותנת כביכול את הצדק, אבל אין כאן צדק, יש כאן חוסר צדק גמור. איך זה ילך? סתם מעניין אותי. לי יש בן דוד שנעלם, אמא שלי טוניסאית, אח שלה נעלם, כשהיה קטן באזור מלחמת עצמות ואילך.
אז מה, עכשיו ישתחו לאחיות שלו 20,000 שקל? המשפחה התלוננה לוועדות? התלוננה. חוץ מהמשפחה שחשה הייתה מכ-1,050 משפחות שהתלוננו, יש עוד למעלה מ-1,200 משפחות נוספות שלא התלוננו. הן לא האמינו למדינה, ובצדק, הן התלוננו לעמותות. יש את אתר עמותת אמרם, שמרכז למעלה מ-1,000 משפחות. המשפחות פנו לעמותות. העמותות מייצגות אותן, אבל העמותות בכלל לא הוכנסו למסע ומתן, הם היו מחוץ לזה. לפי מה החליטו 150,000 שקל? מה המספר הזה אומר? יפה מאוד. אולי 180, אולי זה חי? שאלה מצוינת. אני לא רוצה לדבר על הכסף, כי הכסף כאן הוא מביש. אני רוצה לדבר על כך שפתרון של הפרשה הזאת צריך לעבור דרך שלושה שלבים מרכזיים. השלב הראשון, הודעה. הודעה בזה שהמדינה ביצעה את המהלך הזה, והסבר גם לאן הילדים נעלמו. אז תעצור שנייה. למה המדינה בעצם לא באה ואומרת, אוקיי, כבר עברו עשרות שנים, שלוש ועדות חקירה ממלכתיות, אחת מהן לדעתי צחי הנגבי הוביל, למה הם לא לוקחים את האחריות על זה? זה מה שהוא אומר, שהם צריכים לקחת. המדינה לקחה במקום האחריות הכרה בסבל. כלומר, הכרה בסבל, אנחנו לא עשינו את זה, זה גורם ארטילאי עשה את זה. אבל המדינה, על רשויותיה, על רשות הקליטה, על מערך הרפואה, היא זאת שביצעה את כל הסיפור הזה. סלח לי על השאלה, כי אני בטוח שיש צופים שרואים מהצד השני ואומרים, אתה באמת חושב שהמדינה, כי אני ניסיתי לבדוק את זה, ואני מבולבל עד היום. הרבה אנשים אומרים לי, שמעון, היה בלגן, לא היה רישום, מדינה חדשה נולדה, אז קרו באמת מקרים מאוד טרגיים, וזה ללא ספק שקרו. אתה מדבר על מערך מאורגן, אתה אומר שהמדינה, אני טוען שבאותה תקופה, באותה תקופה, נחטפו למעלה מ-2,200 ילדים. כרגע המספר, המדינה חטפה אותם. עכשיו, איך אנחנו יודעים שהמדינה חטפה? כי יחס הקבוצות שהגיעו לארץ וכמות הנעדרים מהם מלמדת שמכל ילדי תימן נעדר אחד משישה, מכל ילדי עדות המזרח נעלם אחד מ-100, ומכל ילדי עדות אשכנז נעלם... רגע, בבקשה, שמעון, באתי במיוחד מירושלים. מילדי אשכנז אחד מ-570, כלומר אחד מ-6 מילדי תימן ואחד מ-570 מילדי העולים מאשכנז. עכשיו, מי היה אמור להיות במצב יותר רע? עולים מתימן או עולים מאשכנז שהגיעו לילדים של הורים ניצולי שואה, שעברו את כפריסין, שעברו את המחנות, שעברו את כל סגת הטרגדיה של יהדות אשכנז, אז שם אין בכלל נעדרים. כל הנעדרים הם כל משפחה שנייה בעצם ביהדות תימן. לא יכול להיות דבר כזה. מערכת הרפואה בחודשים הראשונים של סוף 49 אומרת שיש תחלואה גדולה בעדה התימנית ותמותה גדולה, אבל בינואר 50 היא כבר מודיעה, אין יותר מתים, הורידה את התמותה כמעט לאפס. אז אם מינואר 50 היא הורידה כמעט לאפס וכמעט כל עולי תימן הגיעו, אז איך יכול להיות שלאורך כל 50 ו-51 ו-2 ו-3 ו-4 ממשיכים עוד מאות ילדים תימניים כל שנה להיעלם? כביכול למות. בסדר, זה טיעון חזק. הבאת פה טיעון חזק וישאלו אותך מהצד השני, תגיד, איפה כל הילדים האלה? למה לא מצאנו ילד אחד שבא ואומר, כמעט לא, חטפו אותי? כי המדינה עשתה והפעילה לאורך כל השנים מנגנונים להשתיק את הסיפור הזה ולהכחיד אותו ולטטא אותו מתחת לשולחן ולהעלים את הילדים האלה לכל הרוחות. והתשובות האלה המדינה צריכה לתת. אני, כשהייתי כתבת בידיעות אחרונות לפני כמעט 20 שנה, הייתי עדה למפגש של אישה ישראלית גרה בסקרמנטו, הגיעה לארץ כדי לפגוש את האימא התימנייה, ודוקטור חטיב מאזור חיפה עשה את הבדיקה. הבדיקה הראשונה הראתה DNA מושלם, אחד לאחד, של האישה מרמת גן והאישה מסקרמנטו. ואחר כך הופעל לחץ אדיר, מכבש אדיר, והוא הוכרח לשנות את תוצאות הבדיקה. לימים, אחר כך הוא כתב איזשהו ספר, הוא אמר שהוא חזר על הבדיקות עוד פעם ועוד פעם, והייתה התאמה מושלמת. ובכן, אני לא רוצה לבסס את הפרשה הזאת על מקרה אחד, כן היה או לא היה. אנחנו מדברים על פס ייצור. אנחנו מדברים על ילדים. רק העדה התימנית אספו את הילדים בשיטתיות לבתי תינוקות, הוציאו אותם תמיד באישון לילה מבתי התינוקות. ההורים בלמעלה מחצי מהמקרים לא אמרו להם לאן הילדים נשלחו, והילדים פשוט התפוגגו לכל הרוחות. אם זה המצב, הפיצוי שמדברים עליו הוא מגוחך. זה לא התחלה. הסיפור הוא שהמדינה קודם כל צריכה להכיר בפרשה, להכיר מצד האחריות שלה, מצד העובדה שהיא הדרג המבצע. הפעולה השנייה היא צריכה להגיד איפה הילדים או מה עלה בגורלם. אתה חושב שהם יודעים את זה? אין לי ספק שלמדינה יש לא מעט קצות חוט, שלא לך ולא לי, ובטח שלא למשפחות. כי אנחנו קיבלנו את התיק. אני קיבלתי את התיק של בן דוד שלי, עניין אותי כי זה היה אח של אמא שלי, אז קיבלתי תיק. אבל התיק אומר שהוא נקבר באיזה מקום, בהר הצפים, שזה אגב די מוזר, כי לדעתי בכלל לא היה בידיים שלנו.
בבית גברות שמה, שלא היה בידיים שלנו, וזהו. שימון, למעלה מ-80% מהמקרים, המדינה עצמה מודה בדוח ועדת החקירה הממלכתית, שהיא לא יודעת איפה הילדים נקברו, אבל גם ב-20% שהיא יודעת, היא לא מוכנה לפתוח בשום אופן, ולכן היא יצרה את הקומבינה הזאת. אני חושב שזו קומבינה... ומה השלב השלישי? אני חושב שזו קומבינה סדומית, לכל דבר, זה ממש התנהגות סדומית, כל הפרשה... ומה השלב השלישי אמרת? השלב השלישי, אולי, כשיגמרו לעסוק בנושא הזה, אולי ידונו בפיצויים, כי זה הדבר הכי שולי שיש כאן בסיפור הזה. תגיד, לסיום, איך אתה הגעת לזה? הסיפור המרכזי, מחילה ממך, הסיפור המרכזי הוא שאם מישהו רואה בסיפור הזה ריפוי ותיקון, אז לא, זה קלקול. בג"ץ יעצור את זה? אני לא יודע אם בג"ץ יעצור, אבל מה שאני רואה כאן זה שהצירוף של הרשות השופטת והמבצעת המחוקקת, יש כאן רשת רבת זרועות שבעצם דואגת דרך הפתרון הזה של כביכול פיצויים והשתקת המשפחות, היא דואגת בעצם לא תרצה לענות לי לסיום, איך הגעת לזה? הגעתי לסיפור הזה דרך הכרה של משפחות שעבדו להם ילדים, התחלתי לחקור את זה, ופשוט כציוני וכפטריות וכבן למשפחה חלוצית, לא יכולתי להאמין, וכשהיום אני מבין... אז אתה, מה שאתה אומר למשפחות, אל תקחו את הפיצוי הזה, כי הוא כסף קטן. אני לא מייעץ למשפחות שום דבר, אבל אני יכול לומר למדינה שה... חברה ישראלית תתבע ממנה, לא המשפחות, החברה הישראלית בכללותה תתבע ממנה את הפתרון בפרשה הזאת. דוקטור נתן שיפריס, היסטוריון, ילדי תימן, ילדי הלך לאן. תודה רבה לך, מרתק לכם, ממש. תודה למאזינים. אנחנו נצא לפרסמות ואחרי זה תשמעו סיפור על בית כנסת. בית כנסת הגדול בתל אביב מול עיריית תל אביב. קוראים שם דברים מעניינים. אנחנו נעלה ציפרד מסמדר שמואלי, כי יש פה שני אנשים מהבית כנסת, שני נציגים. אז תודה רבה לך. תודה רבה. פרסומות ותחזרו אלינו. חזרתם אלינו. סמדר, מה אתה רצית ללכת מוקדם מדי? יש עוד אייטם, ממהרת. סבבה, אני זורמת. טעות שלי, אני טעיתי. ערב טוב לאריאל פייגלין, כתב תרבות של ערוץ 7. איתך אנחנו רוצים לדבר לא בפן הרכילותי, אלא בפן העקרוני מעשי. מה צריך לעשות עם הסיפור של עמוס עוז? כי יש טרנד בשמאל שמי שחוטא, מי שאהבה, מי שפשע, מי שהיה לו אבון, השמדה, גמרנו, הוא ויצירתו. רק אם הוא בימין, רק אם הוא בימין. זה מתחיל גם, אבל לפני שאתה מתחיל לדבר, כי לא מדברים פה הרבה, בוא נראה ציוץ של שירה מרגלית. מה היא כתבה? שמו, סמדר, את רוצה לקרוא לנו? ציוץ של שירה מרגלית. אף אחד לא ידע את האמת בין עמוס עוז לביתו גליה, זולת היא. לסגור חשבון עם אב ומפעל חייו אחרי מותו הוא צעד בעייתי ובמידה לא פחותה, לא הוגן ואכזרי. כאבה אותנטי ובכל זאת, המעשה שלה בעייתי ולא נוח. לפני שאני מתחיל איתך, אריאל. לא נוח למי? תגידי לי, תגידי, פתאום לא מאמינים לה? אני אתמול בלילה פתחתי את הפרק הראשון בספר וקראתי את כולו בנשימה עצורה. הדברים שנכתבים שם הם חמורים. אלימות והתעללות והשפלה. אז אני באמת לא רוצה להיכנס לדברים האלה, כי לא נעים לי, כי אי אפשר לשמוע את הצד שלו. אבל אני אומרת לך, כי קראתי, והחומר הוא מטלטל, וכל מי שחושב למתוח ביקורת ולהכחיש את זה לפני שהוא קרא, אנא, בואו תפתחו את הספר. בואו ניתן למר פייגלין, כן. אז בקצרה, בואו באמת ניקח שנייה את עמוס עוז ונשים אותו שנייה בצד, משתי סיבות, כמו, עזבו כאילו, זה, האחים שלו אומרים אחרת, ובאמת הבן אדם מת, אבל מעבר לזה, אתה ישר אמרת קודם, השמאל ככה, ובאמת ראיתי מאוד בפיד הימני, שכאילו, כשזה שמאל זה לא נוח לכם, באמת מאוד, אף אחד, אנחנו לא באמת אובייקטיביים. אבל בואו שנדבר על התופעה, ומזה שכל אחד יזור את ההשלכות שלו. יש באמת את התופעה של, רגע, אז בואו, למה לא לוקחים את הספרים, ולמה לא זה, אז לגבי זה אני רוצה... אני לא שואל על זה, אני לא חושב שצריך לוקחים את הספרים שלי. אז לכן אני באמת, אני רוצה להגיד שתי דברים לגבי התופעה. אני אגיד אותם בקצרה, אם תרצו אפשר גם להרחיב. דבר ראשון, תרבות, בהקשר הזה גם בעיניי דומה להיסטוריה ולפילוסופיה, היא דבר חי, דינמי ונושם. אנחנו לא יכולים לבוא עם טיפקס ולסמן על שם של בן אדם, לא משנה כרגע כמה, אפשר להוקיע את הבן אדם, להוקיע את המעשה. אבל אי אפשר לבוא ופשוט לשלוף אותו החוצה. זה דבר אחד, ועוד שנייה נרחיב. דבר שני, זה לצערי, אפשר גם על זה להרחיב, יצר ויצירה. זה דברים שלצערנו הרבה פעמים הולכים ביחד. הרבה אנשים גדולים. ושנייה, אם אני חוזר אחורה לגבי העניין של התרבות, אז גם אם אנחנו אומרים עכשיו בן אדם ספציפי, מה שהוא עשה לא בסדר, המעשים הזה, ההשפעה שלו היא גדולה מאשר השם שלו, הספרים. אבל אני רוצה לקחת אותך עוד קודם. החשיפה האוטוביוגרפית מצידה, לאחר מותו, אומרים שזה לא לגיטימי. מה אתה אומר על זה? מה דעתך? אבל אני אומר, עזבי שנייה כרגע באמת את החשיפה, לגבי קרה או לא קרה. תכנס לפן ה... לא, אני אומר, עזבי את הפן, אני לא רוצה להיכנס לפן אישי של עמוס עוז, באמת. לא, בלי קשר. אגב, יש כנראה עוד תלונות. זה לגיטימי לחשוף את הדבר הזה לאחר מותו של אבא? לכן אני אומר, עזבי באמת את הפן הזה של... נניח היה, אני אומר, קחי אחורה.
הכי אפילו בן אדם אחר, אנחנו מגלים עכשיו על בן אדם, הרי היו מקרים מוכרחים, אם אנחנו חתן פרס ישראל לספרות, זה זרק אותי ישר למרון, עוד לפני שנות 2000, גם חתן פרס ישראל לספרות, שגם הוא הכה את אשתו, וזה היה במשטרה, ונעצר אפילו, אם אני לא טועה, נעצר בניו יורק, דברים מוכרחים, אני אומר, אפילו... אבל אני רוצה להגיד לך לעומק, רגע שנייה, פייגלין, תגיד לי, אתה למדת בישיבת עתניאל. כך יצא. למד עם הבן שלי, כן? Mm-hmm. תשמע, כבר פה כתב והכל, תראה, אנחנו מזדקנים. אבל תגידי לעומק, למה לדעתך יש תרבות מחיקה בשמאל היום בדמוקרטיות בישראל? זה בעוד מקומות. מגלים איזה נשיא לפני 100 שנה שהייתה לו התבטאות לא נכונה, להוריד את הפסל שלו, להשמיד את הזיכרון שלו, הוא לא קיים. למה זה במהות, בעומק, זה... תלך איתי? שוב, אני אומר, פה אתה כבר לוקח אותי לרעיונות, אבל אין בעיה. באמת, אם אתה מדבר על הפן הפרוגרסיבי, אני חושב שמאוד ראינו את זה עכשיו במהפכה של, לא במהפכה, בכל התנועה של השנה האחרונה של Black Lives Matter, זה התחיל מלהפיל פסלים של, מהקונפדרציה. נשאר למה? גנרלי וכאילו... נכון. אבל אני אומר, זה ניסיון באמת לשכתב את ההיסטוריה, לשכתב את התרבות, באמת, קצת מה שאמרתי עם הטיפקס הזה, גם במובן הרעיוני, שאנחנו יכולים לבוא, ואם יש משהו שלא נוח לנו, אז בוא פשוט נשים אותו בצד. אתה רואה, למדת ישיבת עתניאל, אני מחפש שתיתן לי גם רעיון אמוני. דבר איתי על מגדל בבל, שבובלים את ה... כולם רוצים שפה אחידה, ולכן הם משמידים כל דבר אחר, שבסופו של דבר כל המעשה הזה הוא בעיניי מעיד על חוסר אמוניות. על ביזוי אלוקים, בסוף בעיניי, זה בעומק נמצא. אני... ואתה מדבר איתי כמו כתב של כל עיתון אחר. אני רוצה, אתה כתב של בשבע, תן לי עומק. אתה רוצה ציטוט? אתה רוצה ציטוט? אני רוצה ציטוט, אני רוצה מחשבה מקורית, אני רוצה משהו אחר. אתה לא חייב להסכים איתי. אבל אני משאול אותך על אירוע תרבותי מאוד גדול, מחיקה בכל תרבות המערב. למה? בעיניים שלי, וגם בגישה שלי, שזה אגב גם בגישה של היהדות, רוצה ציטוט, הנה אני פה עם הפירות, במסכת סוכה. לא רוצה פירות, רוצה פרלה. אני אומר לך, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. קיבלת ציטוט, שים אותי בזה של הדוסים. אבל אני אומר, בתפיסה של היהדות, ובאמת, אם אתה שואל אותי בתפיסה שלי, שאנשים גדולים, הם לא חייבים לחטוא, אבל הם יותר מועדים. אין מה לעשות, כי באמת, בסוף פקיד בנק, או זה אנשים שהם יותר יצירתיים, עם היצר ויצירה, זה אותו שורש. אנשים שמגיעים עם הזה, באמת הם יותר מורכבים ויותר זה. ולכן אתה נגד תרבות המחיקה. לא, כן, אבל אני אומר, אבל אתה שואל ולמה זה, אבל כשאתה בא ואתה מתנתק מהממד הזה, ואתה מנסה להתכחש, אתה מנסה להציג, כי אנחנו אומרים שיש את האלטרנטיבה, יש את הדאטה, יש את האלוהית, שזה מלמעלה, ואנשים הם יכולים להיות אנשים קטנים, גם אנשים גדולים יש להם, אנשים דגולים יש להם דברים נוראים. אני רוצה להגיד. אבל שנייה, אני רק אסיים, אני רק סוגר את זה. הוא הזכיר אלוהות. הזכרתי, זהו, יצאתי הדוס, אני רק יכול לסיים משפט אחרון. לא קשור הדוס, התפיסה האלוהית, התפיסה שיש מעבר לזה, זה בלי קשר לישיבה. אני אומר, אז תן לי רק לסיים במשפט. תפיסה אמונית. אומר, כשאני אומר שיש משהו מעבר, אז גם האנשים הגדולים, הם יכולים להיות ברגעים קטנים. כשאין לך משהו מעבר, אז אתה חייב שהאיש הגדול יהיה גדול לגמרי. וברגע שאתה מוצא משהו קטן שלא טוב, זה יפה. אתה חייב למחוק את זה, כי הוא לא מתאים לי. בואו משפט סיום של סמדר. אני רוצה לעשות את ההבחנה ממש במשפט, על מה שקורה לאחר המוות. כאשר הבן אדם רוצה לספר סיפור אוטוביוגרפי. אם הסיפור הוא סיפור של הטרדה מינית, פגיעה מינית, חלילה אונס, והפוגע נפטר, אז אנחנו לא יכולים לפרסם את זה, משום שאנחנו צריכים כבוגרים לתת לו את ההגנה על שמו הטוב. נכון. אבל אבא וילדים זה דברים אחרים. ואת אומרת שפה לא צריך לכל כלל. לא, היא חופשייה לפרסם את מה שהיא רוצה, זה הוגן והגון, זה ראוי, זה נחמד. סמדר שמואלי, הפעם באמת אנחנו נפרדים. תודה רבה לך, אריאל פייגלין, תודה רבה לך, ישיבת עתניאל. לא תמיד לדבר אלוקים זה דוסיות, זה גם קשור בכלל בעיניי. אחד הסיפורים הכי גדולים היום בחברה המערבית, אבל נזמין אותך עוד ונדבר על זה, וזה יהיה מעניין. אנחנו נצא לפרסומות, ואז נשמע התפתחות מעניינת שקורית בבית כנסת הגדול בתל אביב. נדמה לי אלם בפינת אחד העם. בין הבית כנסת, בין המתפללים, למי שייצג אותו, לעיריית תל אביב. תשמעו סיפור, סיפור טוב על יהודים. תשב, כי אנחנו רואים פרסומות. אין בעיה. פרסומות, ותחזרו עלינו. אז תוכל... ערב טוב, חזרתם עלינו, ערב טוב לשלמה פיבקו, נשיא בית כנסת הגדול בתל אביב. ערב טוב, שימון. וערב טוב לעורך דין אוריאל בוני, דורשיו, מייצג חלק מהמתפללים בבית כנסת. ערב טוב. טוב, הסיפור הוא פשוט, אני אעשה את זה בקצרה. עיריית תל אביב מציעה לבית כנסת דיל. אנחנו ניקח מכם את שטח החנייה ונעשה ממנו כיכר ציבורית. בתמורה, נדאג לכם לשיפוץ בית הכנסת ולהקמת חנויות בחזית הבית כנסת. נכון או לא? קודם כל, אני מוכרח לומר בראשית דבריי שזה שבוע של בשורה חשובה לתושבי העיר תל אביב, לקהילת בית הכנסת, למתפללים, לחברי הנהלת בית הכנסת. כי מה? כי בימים אלו חתמנו על הסכם היסטורי,
הסכם בין עיריית תל אביב לבית הכנסת הגדול, שמשמר בעצם גם את הזכויות שלנו, וניצלנו עד תום בהסכם הזה, את כל השיפוץ של בית הכנסת, גם השיפוץ החיצוני וגם השיפוץ הפנימי בתוך בית הכנסת. זה יום בשורה ויום חג. אנחנו נמצאים בחודש אדר, שזה חודש של שמחה, וגם עבורנו זה יום חג. כבר עכשיו יש שם מתחם בילויים שעושה הרבה רעש, וחלק מהמתפעלים, תכף נעבור לעורך דין, אומר כבר היום בקושי, קראתי את הכתבה, כבר היום אנחנו בקושי שומעים את החזן שהוא מתפלל. נכון, לא נכון? אכן כן. כשאתה מגיע בשבתות ובחגים לבית הכנסת, לצערנו, הברים עדיין פתוחים, אבל יחד עם זאת, יש דו-קיום, יש שמירה על הצביון היהודי בשבת, על הסטטוס קוו, בשעת התפילה, הם מכבדים ומורידים את הם מכבדים. השיפוץ יכלול הורדת הקולונדות. הורדת הקולונדות, הורדת הקולונדות. חזרת הבית הכנסת לימים עברו, חזרה עטרה לאושנה. בוא נשמע את עורך דין אוריאל בוני, בסדר? אוריאל. ערב טוב. ערב טוב לך. על מה אתם באים בטענות? קודם כל, כדי להבין בכלל במה אנחנו עוסקים, צריך להבין שמדובר בבית כנסת שהוא הקדש, הקדש ציבורי. הוא מייצג את ההקדש ואת העמותה? שהוקדש בשנת 1924 לטובת הציבור. נכון. בשטר ההקדש, שאני מחזיק אותו ביד שלי, כתוב בצורה מאוד מפורשת. המגרש הזה יישאר לעולם בתור קניינה של קרן הקיימת לישראל, לא ימכר ולא יגאל ולא יתמנה על המגרש שום אפוטרופוס אחרת מלבד קרן הקיימת לישראל או חליפיה. בעצם ההסכם הזה, מה שעושים, זה בדיוק את ההפך ממה שקובע שטר ההקדש. לוקחים 1,100 מטר משטח בית הכנסת, שהיום הוא אמנם משמש כחניון, אך בעבר שימש כחצר בית הכנסת, ונותנים אותו לעיריית תל אביב בתמורה לשיפוץ. בית הכנסת לא מקבל חנויות, בית הכנסת מקבל זכות שימוש בחנויות, שאת אופי השימוש יקבע ראש העיר תל אביב. זה לא נכון, זה לא נכון. עורך דין אריאל, בבקשה, תזכיר לי את שמך. את מי אתה בבקשה מייצג? אני מעולם, אוריאל בוני, אני מעולם לא נתקלתי באיש הזה. אני לא יודע את מי הוא מייצג. בטח לא מתפלל לבית הכנסת. לא ספנו אותו פה מהפה. עמותת בית הכנסת מייצגת את כלל המתפללים, גם בימי חול וגם בשבת. אני מוכרח לומר לכם שהשטח הציבורי הפתוח, שזה היום חניון בית הכנסת, לא נמכר ולא ניגל. הוא נשאר שטח ציבורי פתוח. זה שהיום הוא חניון, מדי שנה אנחנו... אבל הוא עובר בעלות. הוא לא עובר לבעלות. ממש לא, ממש לא. העירייה מפקיעה אותו לטובת שימוש חיצוני. היא גם הייתה... למה מפקיעה? כי לשטח, לשם זה, השטח הזה היה בעבר, כמו שהוא אמר, חצר בית הכנסת. מדי שנה אנחנו מקבלים אישור מיוחד להפעיל את המקום הזה כחניון. אין למקום הזה אישור לחניון. הוא שטח ציבורי פתוח, הוא שטח חום, שנמצא... הוא לא שטח חום, אתה גם תראה... סליחה, אני קצת... עם כל הכבוד, עם כל הכבוד... השטח הזה הוא מיעוט... אני שש שנים עובד בבית הכנסת, למען שימור בית הכנסת, למען החניון, למען שיפוץ בית הכנסת. אני לא יודע מאיפה האיש הצעיר, העורך דין היקר הזה מגיע, הוא לא מייצג את המתפללים, אבל אני מוכרח לומר לך דבר אחד. לא נשמע התנגדות. אני מוכרח לומר לך דבר אחד. התנגדות זה תמיד חשוב. יש התנגדות. תמיד יש כמה מתפללים. יכול להיות שיש מתפלל לשתיים, שיחשוף את המתפללים. אני רוצה להכיר את המתפללים. אני לא מכיר אף מתפלל שבא והתנגד. אבל אני מוכרח לומר לך, אנחנו נמצאים בכיכר הבימה. הכיכר הזאת הייתה במשך שנים מוזנחת, הייתה חניון. ועיריית תל אביב שיפצה אותה והפכה אותה לכיכר אחת היפות בעולם. נכון. ככה יהפוך כיכר בית הכנסת הגדול שמקדם את שער, את באי בית הכנסת, סליחה, שמקדם את באי בית הכנסת בריח של אפוף עשן של מכוניות. זה לא מכובד. זה לא יגביר את הרעש, זה לא יפריך. זה יהפוך לכיכר עירונית, לפיאצה יפה שמקדמת את באי בית הכנסת. מה רע בפיאצה? לצורך העניין, בוא נהפוך את התרגיל הזה שבעצם נוצר לצורך בית הכנסת הגדול, ונחיל אותו על כל מוסד ציבורי. אולי יום אחד, כשהכותל המערבי יהיה מוזנח וישר, לא, הוא אומר לך במקום חניון, ניקח את הרחבה שלו, נעשה רחבה יותר יפה. לא, לא בונים שם רחבה, בונים שם מרכז ירידים. לא, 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 אנחנו, סליחה, בשביל מי שאני מוכן, ההסכם מעיד על כך שזה יהפוך לכיכר עירונית ששומרת על הסטטוס קוו, שומרת על הציבור היהודי. המצב כרגע, מבחינת שמירת השבת, נמצא בכי רע, ואנחנו בפיקוח בית הדין. אני מוכרח לומר לכם שבית הכנסת יהפוך להיות אייקון עירוני, מרכז תרבות ורוח, וברבות השנים, אין ספק שהוא יהיה אחד מבתי הכנסת היפים בעולם. עוד משפט אחד, יושב פה מישהו שאמר בעבר בראיון לטיימאוט, שאין לו בעיה. אין לי בעיה, אין לי בעיה. זה הדבר היפה ביותר בתל אביב. במתחם הזה, זה קורה עכשיו. בהסכם המביש הזה, אין ולו סעיף אחד שקובע שבאותה כיכר שתוקם על ידי העירייה ואו בחנויות שיש בה ישמרו על השבת. נמשיך לשמור על השבת ועל הציבון היהודי במרקם. אנחנו לא נצא מזה, אפשר לעשות על זה עוד דיון אם יהיו התפתחויות. זה מרתק ומעניין. נכון, בהחלט מרתק. חבל, חבל, פשוט חבל. תודה רבה לשניכם, ועכשיו אנחנו עוברים לרל סגל
וארז תדמור, שכבר רצים על הקווים וכבר עוד מעט נגמר להם הכוחות. לא, היינו, כן, היינו עסוקים בדיון המרתק אצלך בתוכנית, שמעון. אני מודה לך שאתה מעביר אליי את התוכנית, נכון, נכון, נכון. אתה יודע, גורלם של בתי כנסת עשו, אתה יודע, זה דבר קדוש, הקדש. נכון. אני מודה לך מאוד, אני לוקח את השידור, ואומר לך, סע לשלום. תודה רבה.